פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויצא שנת תשע"ט, פותחת הפרשה ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אומר רש"י, לא היה כתוב צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה. למה התורה כותבת ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה? אני צריך לומר וילך יעקב חרנה. אולי אפילו יש לשון יותר מדוקדקת, אני צריך לומר ויברח יעקב לחרן. זה הלשון הכי מדוקדקת שיכולה להיות. למה? כי פרשת שבוע שעבר אמרה התורה שרבקה אימנו ביקשה ממנו, מיעקב אבינו, ואתה בני שמע בקולי וקום ברח לך אל לבן אחי חרנה. אז היא ביקשה ממנו שיברח. אז למה התורה כותבת ויצא יעקב? אמא שלך אמרה לברוח, למה אתה יוצא? גם בהפטרה שיגידו בני עדות אשכנז השבת, נדמה לי שאלה הספרדים יש הפטרה אחרת, ההפטרה שבני עדות אשכנז מתחילה ויברח יעקב שדה ארם. זו ההפטרה שקוראים האשכנזים. אני חושב שהספרדים יש להם איזה הפטרה ועמית אלוהים, אני חושב שזה קוראים בהפטרה, נכון? טוב, אז ממילא ההפטרה של אשכנזים זה ויברח יעקב שדה ארם. אז היה צריך לומר, במקום ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרן, היה צריך לומר ויברח יעקב מבאר שבע לחרן. מה פירוש הדבר ויצא יעקב? אז ראיתי שמביאים בשם השפת אמת, שבריחה זה לשון של בהלה, אחד שמבוהל בורח מהר. אדם שלא מבוהל, גם אם הוא הולך, הוא הולך מהר, הוא לא בורח. הבריחה מסמלת בהלה. ולכן אומר הספסמס, הוא באמת ברח, כי הכתוב אומר ויברח יעקב. אבל הבריחה שלו היה בחינה של יציאה, הוא ברח אבל מתוך שלוות נפש, מתוך רגיעה, לא מתוך בלבול. ולכן התורה מציינת את העניין של וילך. רש"י אומר תירוץ נוסף, וילך יעקב חרנה ולמה הזכיר יציאתו? אומר רש"י, מגיד שיציאתו של צדיק עושה רושם, שבזמן שהצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא משם, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. כבר שואל המדרש עצמו, שואל רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו, למה רק היציאה של יעקב אבינו עשתה רושם? אברהם אבינו יצא מארץ ישראל למצרים, לא כתוב שהיציאה שלו עשתה רושם. יצחק אבינו יצא מארץ ישראל אל אבימלך מלך פלישתים גררה, לא כתוב שהיציאה שלו עשתה רושם. אז למה דווקא כאן מצאנו שהיציאה של הצדיק עושה רושם? והשאלה היא יותר קשה. כאשר הצדיק יוצא מהעיר ולא נשאר אף אחד, אתה יכול להגיד שהיציאה עושה רושם. אבל בבית נשאר, בארץ ישראל נשאר יצחק אבינו ורבקה, אז למה אתה אומר נשאר, אין רושם? נשאר שם הצדיקים. אז האמת היא שהמדרש עצמו כבר שואל את זה, והמדרש אומר תשובה שאינו דומה יציאה של צדיק אחד מאשר ששני צדיקים. פירוש הדבר, כאשר יש זכות של צדיק אחד ושני צדיקים, זה זכות אחרת לעיר. כאשר אחד עזב ונשאר רק זכות אחד של צדיק, אז הצדיק הזה מרגיש כמה שפנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה. אבל רבי צדוק הכהן מלובלין אומר שאדרבה היה צריך לכתוב שהיציאה של יצחק עשתה יותר רושם, היציאה של אברהם עשתה יותר רושם. למה דווקא מצאנו את היציאה של יעקב אבינו שהיא יצרה רושם, פנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה? זו שאלה ששואל רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק בפרשת השבוע. והוא עונה תשובה, תשובה יפה מאוד, ידועה מאוד, ואנחנו בעזרת השם קצת נרחיב בה, ונגיע אליה בחזור לקראת סיום השיעור. תודה רבה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, ידוע לכולם שהאבות הקדושים, הקדוש ברוך הוא שם אותם בעולם הזה כדי לתקן את החטא של אדם הראשון. כך מופיע בספרי הקבלה, זוהר הקדוש בכמה מקומות, חז"ל הקדושים במדרש רבה, בראשית רבה פרשה י"ד, אומרים שהקדוש ברוך הוא אם היה שם את אדם הראשון, היה שם את אברהם אבינו, אומר המדרש לא היה מי שיתקן אחריו. אף על פי שכתוב בתורה אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, אל תקרי בהיברם אלא באברהם.
שכל מטרת בריאת העולם היה בשביל אברהם, אבל אומר המדרש, שאם אברהם אבינו היה חוטא בתור אדם הראשון, לא היה מי שיתקן אחריו. אחרי שאדם הראשון חטא, אחרי 20 דורות בא אברהם אבינו, והתחיל לתקן את חטאו של אדם הראשון. מה הוא תיקן? אז כמובן שאנחנו יודעים שחטא אדם הראשון היה אכילה מעץ הדעת. אבל אם תפתחו גמרא במסכת סנהדרין, אם תפתחו את החז"ל, יש על זה גם בגמרא וגם במדרש, וגם הרשב"א בתשובה מדבר על זה, שחטא אדם הראשון כלל שלוש סוגי עוונות מרכזיים. יש המון רבדים לעוון הזה, אבל מה שכתוב בזוהר, שהעוון הזה מכיל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. איפה זה מכיל? אז כבר דיברנו על זה פעם. עבודה זרה, אם אתה מאמין להנחה שמן העץ הזה אכל ברא עולמות, פירוש הדבר שמה שהיה פה ראשון זה לא הקדוש ברוך הוא. מה היה כאן לפניו? היה כאן עץ לפניו. אז אם אתה מאמין שהיה כאן עץ לפניו, זה עבודה זרה. גילוי עריות, כתוב בגמרא, מסכת שבת, דף קוף ממבב, בא נחש והטיל זוהמה בחווה, וזה נקרא בחינה של גילוי עריות. יש לך גם עניין של שפיכות דמים, כאשר נגזר על כל היקום, נגזר עונש מוות. אז אם נגזר על כל היקום עונש מוות, אז יש כאן משהו שקשור לשפיכות דמים. אז אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו, מסתעפים מחטא אדם הראשון. אומר הזוהר הקדוש, אברהם אבינו תיקן את העניין של גילוי עריות, של עבודה זרה. הוא לקח את כל הצלמים של אבא שלו ושבר אותם. חוץ מזה, שמו אותו בתוך כבשן האש, וידוע מה שכתוב בתורה, ופסילי אלוהיהם תשרפום באש. אז היה תיקון לחטא של עבודה זרה. יצחק אבינו, בעקידה שפשט צווארו על גבי המזבח, תיקן את החטא של שפיכות דמים. ויעקב אבינו, בגיל 84, כשנולד בנו ראובן, הוא אומר עליו, כוחי וראשית אוני, אז יעקב אבינו תיקן את העניין של גילוי עריות. ובזה הם תיקנו כולם. כמובן שהתיקון לא היה מושלם, כי אם התיקון היה מושלם, כבר היינו אחרי התיקון והיינו מגיעים למצב שלא היה מוות בעולם, אבל בממד מסוים היה כאן תיקון, זה מה שכתוב. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא בדף נ"ח, כשרבי בנה הלך לציין מערות קבורה, יצא בת קול ואמרה לו, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. מי זה דמות דיוקני? זה יעקב אבינו, דיוקני עצמה אל תסתכל. אומרת שהגמרא שם, דשופרי דיעקב מעין שופרי דאדם הראשון. היופי של יעקב אבינו הוא מעין היופי של אדם הראשון. אז זה לא רק היופי החיצוני. הכוונה היא שחזר יעקב אבינו למצב של אדם הראשון לפני החטא. עד כדי כך שרבי צדוק הכהן מלובלין, שאומר שיעקב אבינו הגיע לדרגה של אברהם, אדם הראשון לפני החטא, שלא היה לו שום בושה בעניין של הקמת ולדות. מה הראיה? אדם הראשון כתוב אצלו ולא התבוששו. לא היה לו שום בושה. למה לא שום בושה? כי לפני החטא לא היה בזה שום עבירה. לא היה בזה שום בושה. כי המושג של הקמת ולדות זה בדיוק כמו הנחת תפילין. אדם מרים את הזרוע שלו ושליח תפילין ומתבייש. זה חלק מהמצוות שלו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בוא תראה מה יעקב אבינו עובר בפרשה שלנו. הבה את אשתי כי מלאו ימי ואבוה אליה. אומר רש"י, אפילו קל שבקלים לא אומר דבר כזה. איך אתה אומר הבה את אשתי ואבוה אליה? אומר רבי צדוק, רש"י אומר שהוא לא אמר כן, אלא כדי להוליד ולדות. אומר רבי צדוק, כי יעקב לא ידע כלל מהנאות הגוף שהוא אתיו של נחש, ועל כן לא עלה על דעתו שיש בושה בזה. וכמו באדם הראשון קודם החטא, שנאמר בו ולא התבושה שהוא פירוש הדבר. אבל אני ארחיק את הסתימה זה בסדר. זה בסדר, אחר כך. בכל אופן, מה שכתוב כאן, מה שכתוב כאן, שהגיע יעקב אבינו למדרגה של אדם הראשון לפני החטא, לכן הוא יכול להגיד, אבא את אשתי ואבוה אליה. אלה הדברים שאומר רבי צדוק מלובלין. יוצא שיעקב אבינו היה השלמה של תיקון חטא אדם הראשון, וזה מה שכתוב במראה, ששופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון, שהוא חזר למצב של אדם הראשון, לכן נאמר בתורה, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. יש כאן שלושה חלקים. הוא תיקן גם את העניין של הדר וגם זיו, הוא תיקן את שלושת החלקים שבהם אברהם, יצחק ויעקב. עד כאן הדברים שמביא רבי צדוק הכהן מלובלין. אנחנו רוצים לקחת את זה לכיוון נוסף, אבל את הכיוון הזה אנחנו נראה בעזרת השם בעוד שעה. ממשיכה התורה ואומרת, ויפגע במקום וילן שם כיווה השמש. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא השקיע חמה שלא בעונתה, והשמש שקעה שעתיים לפני הזמן.
ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו וישכב במקום ההוא. ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. קודם כל למדנו את הפסוקים האלה, נדבר קצת עליהם לפני שנמשיך. רבותינו במדרש ישנה מחלוקת. אברהם אבינו, יעקב אבינו לקח אבנים, ויקח מאבני המקום. כמה אבנים הוא לקח? התורה לא כותבת. בתורה כתוב מאבני המקום. שואלים חז"ל במדרש רבה, כמה אבנים היו? אומרים חז"ל שלוש דעות. רבי יהודה אמר 12 אבנים נטל. לקח 12 אבנים. מה אמר יעקב אבינו? אמר, הקדוש ברוך הוא גזר שיהיו 12 שבטים. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יוקם מ-12 שבטים. אברהם לא העמיד אותם. לאברהם לא היו 12 ילדים. ליצחק לא העמיד אותם. אמר יעקב, אם מתאחדות האבנים הללו להיות אחד, יודע אני שאני מעמיד י"ב שבטים. אם האבנים יתאחדו להיות אחד, אני יודע שממני יצאו 12 ילדים. כיוון שקם בבוקר, ראה את הכל אבן אחת, אז הוא הבין שממנו יצאו 12 שבטים. בא הספר ידי משה על המדרש, ושואל שאלה מאוד יפה, מאיפה הוא ידע שצריכים להיות 12 שבטים? הוא אמר, יהיו 12 שבטים, אברהם לא היה לו, יצחק לא היה לו, אמר יעקב, אם אני יודע שהתחברו אבנים, אני יודע שמי אמר לך שיש 12 שבטים? מאיפה הוא ידע שצריכים להיות 12 שבטים? מאמא שלו, מה שכתוב? וזה, טוב, אז זה התשובה, זה התשובה שהזכרנו כבר. אבל על ידי משה אומר דבר חידוש. הוא אומר שהאבות הקדושים ידעו שאם יש 12 שעות ביום ו-12 שעות בלילה, כנגד מה זה? כתוב בחז"ל, זה כנגד השבטים. כנגד השבטים. אומר הספר ידי משה על המדרש, היה ידוע להם למה יש 12 שעות ביום ו-12 שעות בלילה, כנגד 12 שבטים. נו, אז עד עכשיו הוא לא עשה בדיקה כזאת בכלל. אבל עכשיו שהוא הגיע להר המוריה, הוא ראה שהשמש שקעה שלו בעונתה, פירוש הדבר שהחסירו מהיום שעתיים, אז הוא אמר, אז אולי כבר אין 12 שבטים. אז הוא אומר, אכן הוא לקח 12 אבנים לראות האם בטל העניין של 12 שבטים ומלוא. אז לכן, אחרי שהשמש שקעה שלו בעונתה וירד שעתיים מהיום, לכן הוא עשה את הבדיקה באבנים. כך אומר הספר ידי משה, תירוץ יפה מאוד. אומר רבי יהודה, הוא לקח 12 אבנים וחיבר אותם יחד. רבותיי, איזה אבנים אלה היו? הוא לקח 12 אבנים ושם אותם. איזה אבנים? מה עוד פעם? אומר הרמב"ן, והמקור של הדברים בפרקי דרבי אליעזר פרק ל"ה, אומר הרמב"ן כאן בפרשה, ומצאתי בפרקי דרבי אליעזר הגדול, אמר, בן 77 שנים היה יעקב בצאתו מבית אביו. את הברכות הוא הרי קיבל בגיל 63. 14 שנה הוא היה בישיבת שם ועבר, אז זה 77. והייתה הבאר מהלכת לפניו מבאר שבע ועד הר המוריה, מהלך שני ימים, והגיע לשם בחצי היום. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יעקב, הלחם בצקלונך והבאר לפניך, לאכול ולשתות ולשכב במקום הזה. אמר לפניו, ריבון כל העולמים, עד עכשיו יש לשמש ירידות מעלות 50 ואני שוכב במקום הזה, ובלא איתו באה השמש ממערב, והביט יעקב וראה את השמש באה ממערב, וילן שם כי באה השמש. לקח יעקב 12 אבנים מאבני המזבח, שעקד עליו יצחק אביו, הנעקד עליו יצחק אביו, ושם אותו מראשותיו, להודיע שעתידים לעמוד ממנו 12 שבטים. ונעשו כולם אבן אחת, להודיעו שכולם עתידים להיות גוי אחד בארץ. עד כאן דברי הרמב"ן. המקור שלו פרקי דרבי אליעזר, הוא פירק את המזבח של אברהם אבינו, שנאמר ויבן את המזבח, הוא בנה מזבח, הוא עשה את זה מ-12 אבנים. השאלה היא למה אברהם עשה את זה מ-12 אבנים? אז כמובן שהוא עשה את זה כנגד 12 שבטים. גם אחרי זה מצאנו כמה מזבחות שעשו אותם מ-12 אבנים. איפה מצאנו? מצאנו אצל יהושע, בספר יהושע בפרק ו', ויעשו כן בני ישראל כאשר ציווה יהושע ויישאו 12 אבנים, 12 אבנים מתוך הירדן, כאשר דיבר השם אל יהושע למספר שבטי ישראל, ובספר מלכים א',
מופיע שאליהו בהר הכרמל עשה מזבח, הוא עשה את המזבח הזה, ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני ישראל. אומר הספר באר משה מאושרוב, שם בנביא במלאכים, שהכהן הגדול נכנס לפני ולפנים, יש לו על החזה שלו, יש לו את האבנים של של החושן, ואלה 12 אבנים, עודם פיתדה ופרגת, נופר ספיר ויעלום, לשם שמו ואחלמה, כל שיש לו את האבנים האלה, אומר על כל אחד יש שם, אומר למה עושים איזה אבנים, אומר כנגד האבנים האלה של המזבח של אברהם אבינו, וכנגד האבנים האלה שהיה אצל אברהם אבינו בעקידה, ואחרי זה יצחק לקח את 12 אבנים, לכן הוא נכנס עם 12 אבנים, כי זה היסוד של עם ישראל. אז למדנו קצת 12. רב נחמיה אומר נטל ג' אבנים. רב נחמיה אומר הוא לקח 3 אבנים ואמר, אברהם יחד הקדוש ברוך הוא שמו עליו, יצחק יחד הקדוש ברוך הוא שמו עליו, ואני, אם מתאחותם האבנים זו לזו, יודע אני שהקדוש ברוך הוא מייחד שמו עליי. כיוון שנתאחו, ידע שהקדוש ברוך הוא מייחד שמו עליו. עד כאן הדברים של רב נחמיה. רבנן אמרי, מיעוט אבנים שניים, ויקח מאבני המקום. מיעוט אבנים שניים. אמר יעקב אבינו, אברהם יצא ממנו פסולת, ישמעאל וכל בני קטורה, ויצחק יצא ממנו פסולת, עשיו וכל אלופיו. ואני, אם מתאחות שני אבנים הללו זו לזו, יודע אני שאין יוצא ממני פסולת. אז הבדיקה שלו הייתה אם יצא ממנו פסולת או לא יצא פסולת. לא. ישנו ספר שנקרא יפה תואר. יפה תואר זה אחד המפרשים על מדרש רבה, ואותה שאלה מצאתי בספר שנקרא ולא עוד אלא. ולא עוד אלא זה ביור של רבי אליהו הכהן מאזמיר, בביורו לפרקי דרבי אליעזר. שניהם שואלים על השיטה הראשונה, שיטתו של רבי יהודה, שהוא לקח 12 אבנים ואמר, אם הם מתאחות, אני יודע שיצאו ממני 12 שבטים. שואל גם היפה תואר וגם ולא עוד אלא, שאלה מאוד יפה. אם אתה רוצה לדעת אם יצאו לך 12 לשבטים, אתה לא לוקח 12 אבנים. אתה צריך לקחת אבן אחת ולשים תחת הראש ולקום בבוקר, ריבונו של עולם. אם יוצא ממני 12 אבנים, אני יודע שיהיה לי 12 שבטים. מזה שיש לך 12 והם מחוברים, מזה אתה לא יודע שיצאו לך שבטים. שכב על אבן אחת ויצא לך 12 אבנים. זה סימן שיהיה לך 12 שבטים. ככה שואל הספר יפה תואר. טוב. את התשובה נראה בהמשך, דווקא לא ממנו, אלא ממישהו אחר. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת הלאה. בפרקי רבי אליעזר מופיע עוד דבר אחד. רב רחיה בשם רב לוי אמר, אותם האבנים שנתן יעקב תחת לראשו נעשו כמיטה. אותם אבנים, רש"י כותב שהוא עשה מסביב לראשו כמין מרזב, בגלל החיות הרעות. במדרש הזה לא, את האבנים שהוא שם תחת לראשו נעשו תחתיו כמו מיטה. זה מה שכתוב כאן. וכפרנוס, מה זה פרנוס? פרנוס זה מיטה מלאה נוצות. כך כתוב. נו, אז הוא עשה גם מיטה וגם פרנוס. מה זה פרנוס מלאה נוצות? ומה רטיבה הרטיב? מה הוא הרוויח מכל השכיבה שלו שם? אומר המדרש, קורות בתינו ארזים. קורות בתינו ארזים זה פסוק איפה? פסוק בשיר השירים, בפרק א', כאפשר שם אפרסנו רעננה, קורות בתינו ארזים, ראיתנו ברוטים. אומר המדרש, צדיקים וצדיקות, נביאים ונביאות שיצאו ממנו. אז זה מה שהוא הרוויח באותה שכיבה. אומר הידי משה שם במדרש, הוא אומר, שמה שנאמר קורות בתינו ארזים, ששם נטע יעקב אבינו את היסודות למשכן על ידי הארזים שנטע למשכן. אומר הספר ידי משה, אתה יודע, אנחנו נקרא בעזרת השם בפרשת תרומה, כתוב ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. שואל רש"י, למה כתוב ועשית את הקרשים למשכן? אז זה לא כתוב ועשית קרשים. מה זה הקרשים? כתוב ועשית את המנורה? כתוב ועשית מנורה. למה ה? מה זה הידיעה? אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה הידיעה? זה הקרשים המיוחדים. איזה קרשים המיוחדים? למה הכוונה? לקרשים המיוחדים שהביא יעקב אבינו, הביא מארץ ישראל, ונטע אותם במצרים, ואחרי שהוא נטע אותם במצרים, לקחו עם ישראל את אותם קרשים, לאיתם מחוץ למצרים, הוציא אותם למדבר. ובמדבר עשו מהקרשים האלה, עשו את המשכן. וזה מה שנאמר,
ועשית את הקרשים למשכן, עשי שיטים עומדים. טוב, עד כאן. אז למדנו דבר אחד, שבשכיבה הזאת שהוא שכף שם, על פי הדברים שאומר רב ברכיה, בשם רב לוי, מה הרווחנו? הרווחנו שיעקב אבינו עשה את הקרשים למשכן. זה מה שכתוב על פי השיטה הזאת. אנחנו רוצים ללכת הלאה. אומר המהר"ל, מה זה כל מה שיעקב אבינו מנסה, אבנים מתחברות, אבנים מתאחדות, אבנים עוד פעם מתאחדות? יש הרבה פירושים, אבל המהר"ל שואל מה פשר הדבר. אומר המהר"ל, אני אקרא את הדברים שלו, המהר"ל נמצא כאן בגור אריה. וידוע כי יעקב אבינו עיקר האחדות. ולפיכך אמרו בני יעקב אל יעקב אביהם, כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד. אנחנו נקרא את זה בעזרת השם פרשת ויחי, בשעה שיעקב קורא לכל הילדים שלו ורוצה לברך אותם, הוא שואל אותם, שמה, יש מישהו שיש בליבו על הקדוש ברוך הוא? מיד פתחו כולם ואמרו, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. נו, שואל הסף, שואל המהר"ל, וממה חשש יעקב אבינו? מה החשש שלו? אומר פשוט מאוד, היות והוא בירך את כל שבט בברכה אחרת, לזה הוא אמר כך ולזה הוא אמר, לזה הוא אמר אתה זאב, לזה אמר אתה גור אריה, לכל אחד הוא נתן ברכה. נו, אם הוא נתן לכל אחד ברכה, יכול להיות שכל אחד הולך כדרכו, אז איך זה נגמר? אומרת התורה, איש אשר כברכתו ברך אותם, כל שבט ושבט קיבל ברכה בפני עצמה, אבל התפקיד שלו מה היה? שכולם יהיו מאוחדים, זה לא תפקיד שכל אחד מושך לפה, להבדיל, כתוב שהאבות היו מרכבה לשכינה, מרכבה זה שכולם סוחבים למקום אחד, אבל תראה לך מרכבה רתומה ל-12 סוסים, יש לך 6 סוסים מקדימה ו-6 סוסים מאחורה, נו, וכולם נותנים מכות אחד לשני, הכרכרה נשארת במקום, היא לא זזה לאף מקום, למה? כי זה מושך לפה וזה מושך לפה. אם יעקב אינו נותן לכל אחד תפקיד וכל אחד מושך למקום אחר, אין מזה כלום. אז לכן, כמו צבא, מה הצבא? יש לך חיל תותחנים וחיל כזה ויש לך חיל אוויר ויש לך חיל, כל החיל, אבל אם כולם מתקבלים מטרה אחת, אז הצבא מצליח, אבל אם כל אחד מושך לכיוון אחר, אין לזה הצלחה. אומר השפתי החכמים, אומר סליחה, השפתי חיים, זה העניין, שאברהם אבינו היה חסד, ויצחק אבינו היה גבורה, ויעקב אבינו היה מה שנקרא מידת התפארת. מה זה תפארת? וזה אמצע. זה גם חסד וגם גבורה, זה המידה שמאחדת. אומר לכן נקרא יעקב אבינו הבחור שבאבות. הבחור שבאבות נקרא המובחר שבאבות. למה? כי אברהם אבינו היה שלם בחסד, ויצחק אבינו היה שלם בגבורה, ולא שניהם ביחד, יעקב אבינו השלים את שניהם, וזה המידה שלו. אומר המהר"ל, ולכן נקרא יעקב אבינו בלשון חז"ל, נקרא בלשון חז"ל הבריח התיכון. איפה מצא? מופיע במדרש תנחומה. הבריח התיכון ירד עם יעקב למצרים. יעקב אבינו מכונה בשם הבריח התיכון. למה הבריח התיכון? כי במשכן היה קרש אחד שהלך דוך עם דוך בכל המשכן. כתוב בפסוק שהבריח התיכון מבריח מן הקצה אל הקצה. מה זה? מאיפה לקחו בריח תיכון שהולך מצד לצד? אומר הדס, כי אני מבעלי התוספות, אנחנו נקרא בעזרת השם בשבת הבא, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשתי מחנות. לקחו את המקל של יעקב אבינו, ואת המקל שלו העבירו כבריח תיכון בתוך כל המשכן. פירוש הדבר, שלא רק הקרשים החיצוניים, הם החזיקו את על ידי יעקב אבינו, כי הוא הביא את הקרשים, גם הבריח התיכון שהחזיק את המשכן סביב סביב, גם זה היה על ידי יעקב אבינו. עד כאן הדברים שאומר הספר גור אריאל המהר"ל עם הביור הנפלא של השפתי חיים. יעקב אבינו קם משנתו ומוצא שיש שם אבן אחת, אומר את התורה, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו וישם אותה מצבה. אומר הפרקי דרבי אליעזר פרק למדי, אחרי שיעקב אבינו עשה את האבן הזאת מצבה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל רגל ימינו וטיבע אותה עד עומק תאומות, ועשה אותה סניף לארץ, כאדם שהוא נותן סניף לכיפה, ולפיכך נקראת האבן הזו אבן השתייה, ששם טבור הארץ ומשם נפתחה כל הארץ ועליה היכל השם, שנאמר באבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים. ונפל יעקב ארצה לפני אבן השתייה והיה מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, אם תשיבני למקום הזה בשלום אסבחה לפניך זבחי תודות ועולות, שנאמר וידור יעקב נדר לאמור. עד כאן הדברים
שקשורים אלינו בפרקי דרבי אליעזר. פירוש הדבר, שיעקב אבינו שם את האבן הזאת, והאבן הזאת היא נקראת אבן השתייה. מאיפה אנחנו מכירים את אבן השתייה? כדי להבין את אבן השתייה צריכים ללמוד גמרא. הגמרא נמצאת במסכת יומא בדף נ"ב. הגמרא במסכת יומא בדף נ"ב מספרת לנו שבשעה פעם אחת בשנה היה נכנס הכהן גדול לקודש הקודשים. הוא היה נכנס ביום הכיפורים עם כף מחתה של גחלים, והיה לוקח את הקטורת ושם על הגחלים ומניח את הכף בין הבדים על הרצפה, על רצפת קודש הקודשים, בין שני בדי הארון, שם הוא היה מניח אותה. זה היה קורה בבית ראשון. בבית שני, יאשיהו המלך התמין את הארון, לא היה ארון. חז"ל אומרים חמישה דברים חסרו לנו בבית שני מבית ראשון, אחד הדברים שחסרו לנו היה ארון. נו, כשהכהן הגדול נכנס בכל 420 שנה של בית שני, איפה הוא שם את הכף? איפה הוא שם את הכף? אומרת המשנה, משניטל ארון, משנה במסכת יומא דף נ"ג, משניטל ארון, אבן הייתה שם, מימות נביאים ראשונים, דוד ושמואל אומר רש"י, ושתייה הייתה נקראת, גבוה מן הארץ שלושה אצבעות, ועליה היה נותן. מה היה עושה? היה שם אבן, גבוה בשלוש אצבעות, האבן הזאת נקראת אבן השתייה, ועליה הוא היה מניח את הכף עם הגחלים, את המחתה עם הגחלים. נו, אז למדנו כאן שאבן השתייה שימשה למקום שבו שמים את המחתה עם הגחלים ביום הכיפורים. זה היה בבית שני. שואלת הגמרא, ולמה נקרא אבן השתייה? למה קוראים לזה אבן השתייה? אומרת הגמרא שם במסכת יומא דף נ"ד עמוד ב', ושתייה הייתה נקראת תנא, שממנה הושתת העולם. כמו שנאמר, מציון נברא העולם. חכמים אומרים, מציון נברא העולם, שנאמר, מציון מכלל יופי, ממנו מוכלל יופיו של עולם. עד כאן הדברים שמופיע בגמרא במסכת יומא. למה רש"י אומר שמואל ודוד? שאלה, מפרשים שם דנים, למה שמואל ודוד? הגמרא חז"ל שם דנים. מה הכוונה הושתת? מה? תכף אנחנו נראה. דבר ראשון, קראנו את הגמרא. בא הזוהר הקדוש, פרשת השבוע, מביא את כל מה שאמרנו עד עכשיו. העולם לא נברא, אומר הזוהר, עד שנטל הקדוש ברוך הוא אבן אחת, היא האבן הנקראת אבן השתייה, נטל אותה הקדוש ברוך הוא וזרקה לעומק התהום, וננעצה מלמעלה למטה, וממנה נשתל העולם. האבן שעליה הושתת העולם, מה שנקרא הנחת אבן הפינה, ממה היה הנחת? אבן היסוד של העולם, קוראים לו אבן השתייה. אבן השתייה זה לא הכוונה שתייה שאתה שותה, אלא מלשון אבן התשתית, ממנו הושתת העולם. טוב, עד כאן דברי הזוהר. שואל הזוהר, מה? אתה אומר שיעקב אבינו נטל את האבן, והאבן הזאת הייתה אבן השתייה. איך אתה אומר שהאבן הזאת הייתה אבן השתייה? וכי הזאת האבן הניח אותה יעקב, והלא האבן הזאת נבראה בראשית בריאת העולם. אז מה אתה אומר לי שיעקב אבינו שם את האבן הזאת, והקדוש ברוך הוא שם את הרגל הזה, וזה אבן השתייה? אבן השתייה אמרת, מה זה? מציון מכלל יופי. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאבן השתייה. אז מה אתה אומר לי מאבן השתייה? נו, כך הוא שואל. שאלה יפה מאוד ששואל הזוהר הקדוש. נו, אנחנו בעזרת השם נענה את התשובה של הזוהר, ואחרי זה אנחנו ניתן את התשובה. אומר הזוהר הקדוש, אלא שנתן לה יעקב קיום של מעלה ושל מטה. יעקב אבינו, מה שנקרא ביסס, את מה שנעשה למעלה, אבן השתייה, עכשיו הוא ביסס אותה גם למטה. יש כאן איזשהו תיקון, מה שנקרא השלמה. הקדוש ברוך הוא עשה את האבן הזאת בהתחלה למעלה. עכשיו יעקב אבינו עשה אותה של מטה. כך כותב הזוהר הקדוש תשובה אחת. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לעוד כמה וכמה רעיונות. לא רק מה שהבאנו מדברי הגמרא, אם תפתחו מדרש תנחומה בפרשת קודי באות ג', אומר המדרש, השם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. ללמדך שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו כילוד אישה בראו. מה ילוד אישה? מתחיל מטבורו ומותח לכאן ולכאן לארבע צדדיו. כך התחיל הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם מאבן השתייה ומקודש הקודשים, וממנה הושתת העולם. ולכך נקראת אבן שתייה, שממנה התחיל הקדוש ברוך הוא לברוא את עולמו.
למדנו שאבן השתייה בכלל לא קשורה ליעקב אבינו. זה נעשה עוד בראשית הבריאה. אם אתם רוצים, תפתחו מדרש תנחומה בפרשת קדושים. אומר המדרש על הפסוק שאמר שלמה המלך, נתתי בהם עץ כל פרי. כשם שהטבור הזה נתון באמצע האיש, כך ארץ ישראל נתונה באמצע העולם, שנאמר יושבי על טבור הארץ, וממנה משתיתו של עולם יוצא. ארץ ישראל יושבת באמצעיתו של עולם, וירושלים באמצעיתה של ארץ ישראל, ובית המקדש באמצע ירושלים, והאכל באמצע בית המקדש, והארון באמצע האכל, ואבן השתייה לפני הארון, שממנו נשתת העולם. נו, אתה רואה שאבן השתייה עוד נמצאת מהקדוש ברוך הוא שברא את העולם. אז מה אתה אומר לי שיעקב אבינו לקח אבן ושם אותה מצבה וזה אבן השתייה? פלא מופלא. הדבר הכי יפה שהרמב"ן בפרשת בראשית שאומר והארץ הייתה בראשית בור אלוקים את השמיים ואת האורץ והארץ הייתה תוהו ובוהו, כותב הרמב"ן בהרחבה גדולה, אני לא אקרא לכם את כל הרמב"ן, רק את הקטע שקשור אלינו, ויראה לי שהנקודה הזאת בלובשה הצורה היא הייתה הבוהו, והיא שחכמים קוראים אותה אבן השתייה. אתה יודע מה זה אבן השתייה? אבן השתייה, מה שכתוב בארץ הייתה תוהו ובוהו. אומר הרמב"ן, הבוהו זה אבן השתייה. נו, שעת חדש למדנו עכשיו. בא רבי יעקב סקילי בספרו תורת המנחה וכותב, בראשית ברא אלוקים. כמה פירושים אתם מכירים על המילה בראשית? טוב, ברוך השם, בשפע פירושים. אומר רבי יעקב סקילי, בראשית, בראשית. מה זה בראשית? ברא אבן שתייה. אומר רבי יעקב סקילי, הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, זה אבן השתייה. זהו, יופי. אז לא יעקב אבינו עשה אבן שתייה, הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאה, זה הדבר הזה, בראשית, בראשתייה. עד כאן דבריו של רבי יעקב סקילי, זה ארוך, אני רק הבאתי את הקטע שנוגע אלינו. רבותיי, אז אני לא מבין, אז מה צריך שיעקב אבינו ילך וישים עכשיו אבן, ואבן הזאת תהיה אבן השתייה? די, העולם כבר בנוי ברוך השם. העולם לא התמוטט, העולם עומד על מקומו, ברוך השם ברו אותו מאבן השתייה, ואבן השתייה הזאת נמצאת בתוך קודש הקודשים, ועליה מונח הארון בבית ראשון, ובבית שני שלא היה ארון, נחשפה אבן השתייה. מה עשה כאן יעקב אבינו, בזה שהוא שם את האבן הזאת מצבה, והיא אבן השתייה? זו השאלה שאנחנו רוצים לברר. שאלה נוספת אני רוצה לשאול, למה הקדוש ברוך הוא לא לקח את האבנים של העקידה? הרי ממה עשה יעקב אבינו את האבן הזאת? אמרנו מקודם רמב"ן שהוא לקח את האבנים של המזבח של אברהם אבינו שעקד עליו את יצחק בנו, שהמזבח הזה המורכב מ-12 אבנים והוא שם אותו מצבה וזה היה אבן השתייה. אז למה אתה צריך להגיע אל יעקב אבינו שיקח 12 אבנים ויעשה מצבה? תיקח את האבנים האלה של העקידה ותעשה אותם לבד מצבה. למה אתה צריך שיעקב אבינו יעשה אותם מצבה ואז תעשה אותם אבן השתייה? מצאנו, מה? שמה? אבל יעקב אבינו כן לקח. ויקח מאבני המקום, אומרים חז"ל, שהוא לקח את האבנים של העקידה. אז אם הוא לקח את האבנים של העקידה, שהקדוש ברוך הוא ייקח את האבנים של העקידה עוד לפני שיעקב אבינו לקח את זה. דבר אחד בטוח, שמכל האבות הקדושים, האבא שהכי מקושר לבית המקדש, מי הוא? יעקב. מאיפה אנחנו יודעים? דוד המלך במזמור קל"ב בתהילים, מה הוא אומר? אשר נשבע להשם, נדר לאבי יעקב. מה? אם אתן שנת לעיניי לאפפיי תנומה, עד אמצא מקום להשם, משכנות, לאביר יעקב. אביר יעקב, לא אביר אברהם, לא אביר יצחק, אביר יעקב, זה מה שנקרא. רבותיי, לא רק שבית המקדש נקרא אביר יעקב, גם המשכן, בשעה שיעקב אבינו מביא את הקרשים ואת הבריח התיכון שמבריח בתוך הקרשים, הכל למי שייך? הכל שייך ליעקב אבינו. והשאלה
שאנחנו רוצים לברר, למה מכל האבות הקדושים, מי שנחשב האבא של בית המקדש, הוא דווקא יעקב אבינו. לא רק זה, גם הרוקח וגם הרדק, כשהם עובדים על פסוק בדברי הימים, אנחנו אומרים את זה בכל יום, ויברך דוד בכל בוקר, ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה השם, אלוקי ישראל, אבינו מעולם ועד עולם. על מי? על מי זה נאמר? ברוך אתה השם, אלוקי ישראל. אתה מדבר לקדוש ברוך הוא. אבינו מעולם ועד עולם. על מי עכשיו אתה מדבר? אומר הרד"ק, אלוקי ישראל אבינו, אומר הרד"ק, אבינו שב אל ישראל, ושכר את יעקב אבינו על בניין בית המקדש, לפי שיעקב הוא זה שאמר תחילה לבנות בית אלוקים, שנאמר באבן הזאת אשר שמתי מצבה. אז מה אנחנו מדברים עכשיו? ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה השם, אלוקי ישראל אבינו מעולם ועד עולם. על מי זה הולך? על יעקב אבינו. למה יעקב אבינו? כי הוא בגללו יש לנו בית המקדש. ככה אומר רבי דוד קמחי הרד"ק בפירושו לדברי הימים. בא הרוקח, אותו דבר, הרוקח בפירושו לויברך דוד, ואמר אלוקי ישראל אבינו, אלוקי ישראל סבא, שהיה ראשון לנודרים, ויעקב נדר דדר לתת מעשר לצורכי בית המקדש ולסבכים, שנאמר בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי, העשר העשרנו לך. רבותיי, יוצא שבית המקדש מחובר ליעקב יותר מכל האבות הקדושים. מה הוא רואה בחלום הסולם? כל החלום הסולם, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אומרים חז"ל, תסתכלו בבעל הטורים במקום, אם אתם לא רוצים ללכת למדרש, אומרים חז"ל, הכל מדבר על דבר אחד, על מה? על בית המקדש וקורבנות. והנה סולם מוצב ארצה, סולם, אומרים חז"ל, זה הכבש. ארצה זה הכוונה למזבח אדמה תעשה לי, שמחובר לאדמה. וראשו מגיע השמיימה, זה ריח הקורבנות שנאמר, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי, עולה למעלה לשמיים. והנה סולם בגימטריה, מזבח העולה. והנה מלאכי אלוקים, אלו הכהנים שעולים ויורדים בכבש. רבותיי, יוצא שמכל האבות הקדושים, מי חולם על בית המקדש? עוד לפני שהוא שם את האבן מצבה, לפני שהוא שם אותה, הוא חולם בלילה, על מה החלומות שלו? מה מראים לו? מראים לו בית המקדש, זה מה שהקדוש ברוך הוא מראה לו. נו, באים חז"ל הקדושים, מגרם מסכת פסחים דף פחד, ואומרים חז"ל, נאמר פסוק בנביא, והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב. שואלת הגמרא, אל בית אלוקי יעקב, ולא אלוקי אברהם ויצחק, זהו? אלא, אומרת הגמרא, לא כאברהם שכתוב בו הר, שנאמר אשר יאמר היום, בהר השם יראה, ולא כיצחק שנאמר בו, שדה שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה, אלא כיעקב שקראו בית, שנאמר ויקרא את שם המקום ההוא, בית אל. נו, ברוך השם. אז אמרנו שיעקב אבינו הוא העיקר, נלחב אל בית השם, אלוקי ישראל. מה דווקא אלוקי יעקב? מה יש לו מכולם? כי הוא קרא לזה בית. בא המבית בקריאת ספר בהלכות בית הבחירה בפרק ה', והוא אומר שבית המקדש שייך לכל שלושת האבות, אבל קודש הקודשים ששם אבן השתייה זה שייך ליעקב אבינו. למה? כי אברהם אבינו קרא לבית המקדש בשם הר. הר הכוונה שהר הבית יש לנו בזכותו של אברהם אבינו. יצחק אבינו קרא לו בשם שדה, ומה הכוונה? הכוונה לעזרה שהיא כשדה שאינה מכוסה, כדי שהריח לא יחתום את כל חלל בית המקדש, אז זה נעשה בעזרה שהיה בחוץ. וקדושת הבית בעצמו הוא קדושתו של יעקב אבינו. תכתיב, אין זה כי אם בית אלוקים. אם כן, אומר לנו המבית, זה פירוש הדבר, יעקב הוא קודש הקודשים, ששם מונחת התורה, ויעקב הוא עמוד התורה. בא רבי יצחק קוטנר בספרו פחד יצחק בחג הסוכות, ואומר דבר נפלא. למה אצל אברהם קוראים לזה הר, אצל יצחק שדה, ואצל יעקב אבינו קוראים לזה בשם בית? פשוט מאוד, כי הר ושדה זה מקומות פרוצים, זה לא מקומות מגודרים. ההר פתוח ושדה פתוח. ככה יצא מאברהם אבינו פסולת, זה ישמעאל ובני קטורה, ואילו יצחק אבינו יצא לו פסולת, זה עשיו וכל אלופיו, ואילו יעקב, מה היה מיתתו שלמה, ולכן הוא נקרא בשם בית, כי לא אין פריצה החוצה, אין יציאה החוצה. אומר לנו הרב רוטנר בספר שלו, וגם בלעם
הכיר במעלתו של יעקב אבינו יותר מכל האבות, ולכן הוא אמר, מה טוב הוא, אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. למה? כי אברהם אבינו יצא לו פסולת, יצחק אבינו יצא לו פסולת, ואילו יעקב אבינו, מיטתו הייתה שלמה, וזה מה שהוא אמר, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, אלה דבריו של הרב רוטמן. טוב, לאחר הדברים האלה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לנושא, שהתעוררתי אליו בשבת שעברה, בזמן קריאת התורה בתפילת מנחה, ברגע שהבעל קורא קרא בתפילת מנחה, עלה שלישי, קפץ לי משהו, וניסיתי לחפש מה מתחבא מאחורי זה, ואני רוצה לחבר אותו לתחילת השיעור, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, יעקב אבינו, הוא עמוד של בית המקדש, אני רוצה לחבר את זה, למרות שהנושא הוא רחב מאוד, נתחיל השבוע, אולי נמשיך את זה גם בשבוע הבא, כי זה קשור גם לשבוע הבא, אבל אם לא, שנה הבאה נמשיך עם זה בכיוון אחר. זה שעלה שלישי בתפילת המנחה, הגיע לפסוק, מה הפסוק? וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. ויקרא את שם המקום ההוא, בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. ברוך השם. יש פה תלמידי חכמים, נכון? ברוך השם, בסייעתא דשמיא. יש פה תימנים שיודעים את כל התורה בעל פה. אני רוצה לשאול רק שאלה מאוד פשוטה. איפה קראו לעיר הזאת לוז? אתם מכירים שם של לוז? אנחנו ברוך השם התחלנו בבראשית, אנחנו כמה שבתות מתחילת השנה, זה כבר השבת השביעית, נכון? רבותיי, איפה יש לכם לוז מתחילת התורה? ואולם לוז שם העיר לראשונה, רבותיי, תראו לי בראשונה שקראו לירושלים בשם לוז. אין תימנים פה? היו? אין פה אף אחד שיודע מה? לא? בראשית, נוח, לך לכו, ויירו, חייסורו, נו, תולדויס, אין? שום דבר? אף אחד לא? טוב. אם אף אחד לא, אז אין כנראה. אחרת מישהו כבר היה קופץ, לא? אבל כתוב כאן, ואולם שם העיר לוז כראשונה, זה השם שלה. נו, אז אין שם כזה, אז לא קראו לה פעם לוז. טוב, אז למה כתוב ואולם לוז שם העיר לראשונה? השאלה יותר קשה, מה אכפת לך איך קראו לה קודם? למה אתה עובד בדואר? בדואר, קיבלת מכתב, אתה צריך לקרוא, אתם קוראים לזה רחוב אברמוביץ' ושינו אותו לפופוביץ'. אז גם אברמוביץ' אתה ממשיך להביא לאותו תעודה. מה אכפת לך איך קראו לזה קודם? עכשיו יעקב קרא לזה בטל. רבותיי, איזה שמות אתם מכירים לירושלים עוד לפני שקראו למקום הזה בית אל ולוז? איזה? שלם? רק ששלם אתם מכירים? מה עוד? יראה, יראה. יופי, עוד שם? ירושלם לא כתוב בתורה. רבותיי, איפה אמרנו? שלם אמרנו, יראה אמרנו. מה עוד? הר המוריה? איפה כתוב? שם שהוא קרא לו, ויקרא לו, מה אמר אשר יאמר היום, והר השם יראה, אז זה כתוב, אז קראו לזה יראה, הבנתי. שלם איפה כתוב? יופי, איזה עוד שם קראו למקום? ותאל עכשיו, אני שואל לפני זה, מה אתם מכירים עוד? שדה. שדה? איפה שדה? ציון שדה תחרש, נו, ולכן מה? איפה ציון גם לא כתוב? נו, איך קראו למקום הזה? עוד שם. איך קראו לשם בנוח שם פרטי? איך קראו לו? מלכי צדק מלך שלם, איך קראו לו שם פרטי? שם. אז למה התורה כותבת מלכי צדק? המלך של העיר שנקרא צדק, כך אומרים חז"ל. אז איך קוראים לירושלים? צדק. הוא קרא לעיר הזאת בשם שלם, יופי. אז העיר שקראו לה עוד לפני שהוא קרא לה שלם, איך קראו לעיר הזאת? צדק, יופי. אז העיר הזאת נקרא בשם צדק. אחרי זה הגיע שם מנוח וקרא לעיר הזאת בשם שלם. אחרי זה בא אברהם אבינו וקרא לה בשם יראה, אמר הקדוש ברוך הוא. אברהם קרא לה יראה,
מה כי צדק קרא לשלם, בוא נעשה שלום ביניהם, וקרא לעיר הזאת בשם ירושלם. אבל זה לא כתוב בתורה. בתורה כתוב שלם, כתוב עירה, וכתוב צדק. זה מה שיש לנו. פתאום באה התורה ואומרת, לא, יש עוד שם אחד, קוראים לו לוז. ועכשיו יש עוד שם, קוראים לעיר הזאת בשם בית אל. או בור השם, כבר יש לנו חמש שמות, עד עכשיו ירושלים, עד עכשיו חמש שמות. אין לו היה מספיק מועמדים לירושלים, כמו שיש העיר הזאת, שמות במפורט יוסף. נו, אז עכשיו גם קוראים לה שם חדש, בית אל ולוז וצדק ושלם ועירה, בור השם כמה שמות. בא רבינו בחיי, אז זה עוד הלכתי לשאול דבר ראשון לחפש, איפה קראו לעיר הזאת לוז? רבותיי, בכל התורה הקדושה, עד כמה שאני זוכר, מופיע רק פעמיים המילה לוז, פעמיים, ושניהם בפרשת השבוע. ואולם לוז שם העיר לראשונה, אחד, שתיים, שיעקב לקח את המקלות, מה כתוב? שהוא לקח מקל לבנה, לך ולוז. יופי, בראבו, עוד פעם אחת לוז. נדה, אין יותר בתורה לוז. עוד פעם אחת, שבוע הבא בעזרת השם. מה, מה? מה אחרי? מקל, לך, לוז ולבנה, זה מה שכתוב. לא, אני אומר, בכל התורה אין את המילה לוז בכלל. אין. שתיים, יש פרשת השבוע, אחד לוז פה, השנייה במקל, בעזרת השם שבוע הבא, העיר הזאת מקבלת שם חדש. איך קוראים לה? לוזה, בדיוק, לוזה. שבוע הבא, יעקב אינו חוזר בחזרה מחרן, כך כתוב, ויבוא יעקב לוזה, אשר בארץ כנען, היא בטל. יופי, אני לא מבין. אז אם זה בטל, אז למה צריך לוזה? מה צריך טוב שני כתובות? למה צריך שתי כתובות? תכתוב, היא בטל. לא, חזר ללוזה, שבטל, אמרת לוזה, יודעים מה זה לוזה, לוזה, בטל, כל הזמן לוזה, בטל, הולכים ביחד, מה זה, מה החגיגה כאן, טוב, רבותיי, אינני יודע, אבל מה שאני כן יכול להקריא לכם, זה מה שכתוב ברבנו בחיי, גם זה הציק לו, במדרשי חזל, יש כאן הרבה הלוז, אבל לא למה קוראים לזה לוז, ואיפה הלוז הזאת הייתה, ומה היה הלוז, אין הרבה, היה עיר אחת שמופיעה בספר שופטים, גם בספר יהושע, יש עיר אחת שהלוז, כנעני אחד, הרע באצבעו, בעיר הזאת צובעים את התכלת, מלאך המוות אין לו כניסה, הבאנו לא מזמן את הגמרא במסכת סוכה, שדוד המלך אמר שלמה המלך אמר לשתי העבדים שלו, שיברחו ללוז כדי לברוח מהידיים של מלאך המוות, והוא אמר, הוא חייך למחרת, הוא פוגש את דוד המלך, שואל אותו, מה אתה צוחק? אומר, תודה רבה לך ששלחת לי שתי הפציינטים לכניסה ללוז, כי הייתי צריך להרוג אותם, דברים שהבאנו לפני כמה שבועות. טוב, רבותיי, בא רבינו בחיי, ואולם לוז שם העיר לראשונה. המקום שקראו בית אל הוא ירושלים. ומה היה צורך להודיענו שנקראת לוז מתחילה? תסביר לי שמה אתה מודיע לי. ומה תועל את המגעת אלו מזה, אם קראו לזה לוז? או אני לא יודע מה, מה זה פת חייך קראו לזה, למה זה משנה, ואולם לוז שמהיר לראשונה, לא קראו לזה לוז, תקרא לזה פקק, מה אתה מודיע לי פה, קודם לזה לוז, נו בא, בוסיס, מה קרה? ויתכן לומר, רבנו בחיי, אפילו לא בטוח, ויתכן לומר שרבנו בחיי, כי בא כתוב לרמוז לנו בשם הזה, כי מזה התחיל העולם להשתכלל ולהתחדש, המקום הזה שנקרא בית אל, ממנו התחיל העולם להיבנות, אמרנו בראשית, מביא רב יעקב סקילי בראשית, משם זה נברא אבן השתייה, והוא ראשית הבריאה והחידוש. על כן גילה לנו כי שם העיר לראשונה לוז. מה זה לוז? לוז זה העצם שממנו אנחנו נצמח בתחיית המתים. כתוב שברגע שאדם מת כל הגוף שלו מתקלה, וככל שהוא מתקלה יותר מהר זה יותר טוב לגוף, ואז נשאר בסוף, נשאר לוז, מהלוז הזה המתים קטים בתחיית המתים. אז לוקחים אלוז, ומזוז מה? קם כל המאה קילו. מה זה לוז? כזה חתיכה קטנה, ושיש לך מידת המתים, מהלוז הזה יוצא החוצה 150 קילו, 80 קילו החוצה. פירוש דבר, כבר כזה קטן, יוצא הלוז. אותו דבר הקדוש ברוך הוא לקח אבן, והאבן הזאת הייתה אבן השתייה, ומזה צמח כל העולם. אומר לנו רבינו בחיי, זה מה שקוראים לזה לוז. פירוש הדבר, משם היה אבן השתייה. רבי יעקב סקילי אומר בראשית, ברא שיט וברא
את האבן השתייה, מזה צמח כל העולם, זה היסוד של הלוז. ברוך השם, דבר יפהפה, יש לנו רבינו בחיי. רבותיי, אני רוצה ללכת בקו אחר לגמרי, והשם יחפר בעדים תהיתי. אני רוצה ללכת בקו שהתעוררתי אליו בסייעתא דשמיא בשבת שעברה, ואני חושב שעליתי על מרגלית יפהפייה. אני לא בטוח במה שאני אומר, זה אפשר לבדוק את זה היום במכשירים האלקטרוניים שיש היום, אבל עד כמה שמזיכרוני אינו מתני, ישנם בסך הכל בכל התורה שני פסוקים שבאותו פסוק מופיע סופי תיבות של המילה אמת. בכל התורה כולה יש לנו רק שבע פסוקים כאלה. שבעה פסוקים שמסתיימים או באמצע תמצא שלוש אותיות שנגמרים באמת. שתי פסוקים, אולי יש יותר, אני אומר את זה ברבון מוגבל, בעל הטורי מביא בראשית הבריאה, הוא מביא את זה. דבר נוסף אני מצאתי, שישנם שתי פסוקים שפעמיים באותו פסוק מופיע סופי תיבות אמת. הראשון, בראשית ברא אלוקים. זהו, זה כל אחד יודע בעל פה. ראש דברך אמת, הקדוש ברוך הוא נתן חותמת. איפה זה מופיע? בראשית ברא אלוקים. בראשית ברא אלוקים, יש לך את האותיות האלה, תף, א', מ', אמת, נכון? גם הפסוק האחרון במעשה בראשית, ברא אלוקים לעשות, גם כן אמת. זאת אומרת, ששת ימי בראשית, מהתחלה ועד הסוף, אמת. זה יש לך דבר ברור. בעל הטורי מונה שש, שישה פסוקים שנאמר בהם אמת בבריאה, אבל אם תסתכלו בעומק, יש שבע. אבל רבנו בעל הטורי מונה שש, ראיתי אחרים שמונים שבע, כמדומני אבו דרעה מונה שבע. אבל זה מה שמצאנו. איפה? פה תראו פסוק אחד, מופיע בו שתיים, הפסוק הראשון. בראשית ברא אלוקים, סופי תיבות אמת, ואחרי זה תדע לך, ברא אלוקים את. תעזוב את המילה בראשית, ברא אלוקים את, שוב פעם יש לך אמת. אותו דבר. שלוש, וירא אלוקים את האור. וירא אלוקים את האור, מספר שלוש. ויברא אלוקים את האדם, ארבע. חמש, ויברא אלוקים את התנינים, חמש. וירא אלוקים את אשר עשה, שבע, שש. אשר ברא אלוקים לעשות, שבע. כנגד מה זה מכוון? אם יש שש פעמים, זה כנגד ששת ימי בראשית, שבהם ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, אם יש לך שבע, זה כנגד שבעת ימי בראשית, כולל שבת. יופי, אז הכל בסדר. ידוע מה שכותב הספר אמרי שפר. כתוב בזוהר הקדוש, הוא לא כותב איפה, שהקדוש ברוך הוא בכל יום מימי הבריאה, ברא את העולם בשלוש אותיות. ביום ראשון הוא השתמש בבית ג' ד', ביום השני השתמש בהי ובזיין. וככה כל יום שלוש אותיות. זה מה שכתוב. רבותיי, מאיפה לומדים את זה? כתוב ראש דברך אמת. ולעולם כל משפטי שדקך. מאיפה אנחנו יודעים שראש דברך אמת? מאיפה? מזה שהקדוש ברוך הוא התחיל את הבראשית בבית. כי אם הוא היה מתחיל אותו באלף, זה לא היה ראש דברך אמת. למה? כי אז הקדוש ברוך הוא ברא כל יום בשלוש אותיות, אז ביום הראשון היה לנו א', ב', ג', ביום השני ד', ה', ו', מה ההבדל, מה אכפת לך מאיפה מתחילים? אומר האמרי שפר פשוט מאוד, תשע הוא מספר האמת, נכון? אתם מכירים את זה? תשע, כל מה שאתה מחבר נהיה תשע, נכון? תשע כפול שתיים? 18, שמונה ועוד אחד? תשע. שלוש כפול תשע? 27, 2 ועוד 7, 9, 3 כפול 9, 4 כפול 9, 36, 3 ועוד 6, 9, 5, 45, 4 ועוד 5, 9, 6, 60, 54, אחרי זה יש לך 63 גם כן 9, אחרי זה יש לך 72, אחרי זה 81 ואחרי זה 90. יופי, אז 9 הוא תמיד מספר האמת. אומר המהר"ל, 9 הוא גם מספר הכי הרבה לפני העשרות. 9, 90, 900, הכל 9,000, זה הכל מגיע, גם ביחידות, גם בעשרות, 9 הוא מספר האמת. טוב, יוצא שכל משלוש אותיות שאתה מחבר אותם זה 9, נכון? אם אתה מחבר ב' ג' ד', ב' זה 2, ג' זה 3, 5, ועוד ד' זה 9. אם תלך עוד יותר, תעבור כבר את ה-10, אחרי זה מה יש לך? ה' ו' ז', ה' ו' זה 11, נכון? אחרי זה יש לך
18. לא, יש לך, מה יש לך? מה? 18. 1 ועוד 8, 9. אתה רוצה ללכת לסוף, הגעת למה? לרי שין תו. זה שלוש אותיות אחרונות. רי זה 200, שין זה 300, ואחרי זה יש לך 400. אז כמה יש לך? 900. תוריד שתי אפסים, נשאר לך 9. אם הוא היה מתחיל את זה באלף, הכל שקר. הכל שקר. למה? א', ב', ג', כמה זה? 6. ושקר, שקר, זה ב-6 ידוע לכולם. שין זה 3, קוף זה 1, וריי זה 1. מה? שקר, זה 2. אז יש לך שין 3, קוף זה 1, ריי זה 2, זה 6, זה שקר. השקר. אז לכן תמיד, השקר הוא הפך האמת. אם האמת הוא 9, שאתה רוצה לעשות הפך, נהיה 6. אז תמיד 6 ו-9 מתחלפים. זה ה-6 והאמת והשקר. לכן הקדוש ברוך הוא התחיל את התורה בבית, כי ראש דברך האמת. אם היה מתחיל באלף, הכל היה שקר. כך אומר הספר, אמרי שפר. טוב, רבותיי, מצאתי רק עוד פסוק אחד בתורה, ואני אומר את זה בערבון מוגבל, יכול להיות שאני אתחדות במחשב, זה יהיה אחרת. יש רק עוד פסוק אחד, שיש בפסוק אחד פעמיים אמת. חוץ מבראשית ברא אלוקים, וברא אלוקים את, מצאתי עוד פסוק אחד. איפה? פרשת השבוע שלנו. ויקרא יעקב את שם המקום ההוא, בית אל, ואולם לוד שם העיר לראשונה. ויקרא את שם, ויקרא את שם, סופי תיבות, אמת. המקום ההוא בית, אמת. אז ביחד כמה יש לך? פעמיים אמת באותו פסוק. נו, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו. בראשית פעמיים, וכאן פרשת השבוע פעמיים, מה יש לנו בשתי הדברים האלה? מה, מה? איפה? איפה? מצא את התרפים, נו. אבל פעמיים? פעמיים באותו פסוק? פעם אחת. אני אומר לך פעמיים באותו פסוק, מצאתי רק בבראשית ופה. ואני אומר את זה ברבון מוגבל, כי לא בדקתי את כל התורה. אז אני אומר את זה ברבון מוגבל. אם תמצאו, אני מוכן לקבל. זה מה שאני העליתי בחכתי. רבותיי, אנחנו כנגד השבע פעמים אמת שיש במעשה בראשית, או שש, אומרים בבוקר באמת ויציב, אנחנו אומרים שש פעמים או שבע פעמים את המילה אמת, כל אחד לפי, לפי הנוסחאות שלו, נכון? אמת אלוקי יעקב מלכנו, אמת אלוקי עולם מלכנו, אמת באמונה חוק ולא יעבור, אמת שאתה הוא השם אלוקינו, אמת אשרי איש אישה למצוותיך, אמת אתה הוא ראשון ואתה הוא נעמך, אמת אתה הוא ראשון ואתה הוא אחרון, אמת למצרים גאלתנו, אנחנו אפילו לא שמים לב כמה אנחנו אומרים אמת, אבל האמת הזה זה כנגד בריאת העולם. טוב, רבותיי, אחרי ההקדמה הזאת תרשו לי לשאול אתכם שאלה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באמת? הוא ברא את העולם באמת? השמיים נבראו באמת? והארץ נבראה באמת? ומערכת הכוכבים נבראה באמת? יופי. יש דבר אחד שאולי האמת לא השתתף בו. מה הדבר שהאמת לא השתתף בו? מה, מה? בריאת האדם. הקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם, הוא אסף ארבע כיתות של מלאכים. חסד אמר היא ברא, צדקה אמר היא ברא, אמת אמר אל היא ברא, שלום אמר אל היא ברא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את האמת, השליך אותה ארצה. אז מה נברא האדם? עם חסד וצדקה ושלום. כי את האמת הוא השליך ארצה. רבותיי, ראיתי אחד המפרשים שואל שם שאלה יפה. אומר, למה השלום לא יצא להפגנה? זרקו את החבר שלו ברצפה, לא? מה? לא, אבל למה השלום לא יוצא להפגנה? מה זרקת את האמת? הוא שלום לא יוצא להפגנה, שלום עכשיו כל הזמן מפגינים. רבותיי, ראיתי אחד המפרשים שם במדרש שואל את השאלה הזאת. הוא אומר תשובה יפה מאוד. הוא אומר שהשלום היה מאוד מבסוט שזרקו את האמת. למה? הוא אומר כי אתה יכול לעשות שלום רק בשקר. אם כל אחד אומר בפנים של מישהו מה הוא חושב עליו, היה שלום בעולם? כל השלום זה בלופים. לא ככה, אומרת מה אני מת עליך, הלוואי ו... ואני מת עליך. אה?
עוד פעם? שלום לגויים, כן. רבותיי, למדנו שבבריאת האדם האמת אמר לא, לא. לקח הקדוש ברוך הוא את האמת וזרק אותה. רבותיי, האבון הראשון של האדם הראשון, האבון הראשון ביום ראש השנה, על מה היה האבון מספר אחד? אכל מעץ הדעת, אבוי דזורג, גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל. ממה התחיל האבון הזה? ממה הוא התחיל? משקר. שקר. מהנחש. בא הנחש ואמר לחווה, זה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מהעץ הזה, כי הוא מהעץ הזה אכל וברא עולמות. שקרן. שקרן. לכן הנחש נקרא בשם שפת שקר. רבותיי, יוצא שהחטא הראשון בבריאה, ממה היה? שקר. כאשר בריאת האדם הייתה בלי אמת. כי האמת אמר, אלי ברא. למה? כי הוא דובר שקרים. פירוש הדבר שהחטא הראשון התחיל משקר. רבותיי, יוצא שכל ההידרדרות של הבריאה הייתה במה? בשקר. רבותיי, היה עוד שלב אחד שהשטן התחיח לשקר את כולם ולהחתיא את כולם בעגל. מה הוא עשה? הוא לקח מתי שעם ישראל במעמד הר סיני כבר תיקן את חטא אדם הראשון, פסקה זו מתן, כמה זמן לקח עד שחזר השטן ועבד עליהם? כמה זמן? 40 יום. 40 יום מעמד הר סיני, משה רבנו היה צריך לרדת בחזרה ולא חזר. מה עשה השטן? הראה להם את מיטתו של משה רבנו בורחת באוויר. לא פעם שקר, ובשקר הזה שוב פעם נפלו עם ישראל. יוצא שבמה אנחנו נופלים? שקרים. שקר זה הדבר שמפיל אותנו. נו, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הלו, הולכים לבנות עכשיו בניין חדש. איזה עושים בניין חדש? הולכים לעשות משכן. המשכן חייב להיות העתקה של בריאת העולם. נכון? כך כתוב בחז"ל. כתוב בבריאת העולם שהקדוש ברוך הוא עשה מאורות, אמר הקדוש ברוך הוא לעשות לו מנורה. כתוב בבריאת העולם שיהיו עופות, אמר הקדוש ברוך הוא תעשה לי כרובים פורסי כנפיים. כתוב ביום השני לעשות רקיע, אמר הקדוש ברוך הוא ואם מבדיל בין מים למים וברקילה והבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין הקודשי, קודש הקודשי. בשלישי הקדוש ברוך הוא אמר יקבעו המים במקום אחד, ובמשכן אמר הקדוש ברוך הוא לעשות כיור נחושת. פירוש הדבר שהמשכן הוא מקבילה לבריאת העולם. מקבילה לבריאת העולם. רבותיי, אם המשכן הוא בריאה מתקילה לבריאת העולם, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בראשית ברא אלוקים, במה הוא ברא אותם? באמת. באמת הוא ברא אותם. כדי לבנות משכן מחדש, חייבים להביא רק אחד שהוא אמת. איך אתה יכול להביא אחד שהוא אמת? רק על אחד נאמר שהוא אמת. יעקב אבינו. אמנם מופיע גם אצל משה רבינו, משה אמת ותורתו אמת, אבל יעקב אבינו נקרא תיתן אמת ליעקב. אז כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בסופי תיבות אמת, הולכים לבנות משכן. מאיפה מביאים את הקרשים למשכן? מאיפה? מיעקב. כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באמת, הולכים עכשיו לבנות את העולם החדש ממשכן, שעשית את הקרשים למשכן. מי מביא את הקרשים? יעקב, שהמידה שלו אמת. ולא רק זה, עוד לוקחים את הבריח התיכון שמבריח בתוך הקרשים. מאיפה יש את הבריח התיכון? ממקלי עברתי את הירדן הזה. אומר הברכיה שיעקב אבינו ישן בהר המוריה. מה קיבלנו מהשינה הזאת? קורות בתינו. מה זה קורות בתינו אומר? ארזים, מה זה? ארזים שנטע יעקב אבינו, זה קורות בתינו. אומר הנועם אלימלך בפרשת תרומה, יעקב אבינו מביא קרשים, איך כותבים קרש? ועשית את הקרשים למשכן, איך כותבים קרש? כסדרו, קוף ריש שין. הפך, שקר, שהוא שין קוף ריש. פירוש הדבר שיעקב אבינו עשה את הקרשים למשכן, הקרשים היו הפך השקר.
למה? כי העולם הזה התמוטט בגלל שקר, בגלל שחטא העגל קרה בגלל שקר. אז איך אתה מתקן את העולם? אתה חייב לתקן אותו בהפך השקר. אז שקר הוא שקר, והפך השקר, מה הוא? מה הוא? אמת, זה קרש ולא שקר. רבותיי, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. אם יעקב אבינו מביא את הקרשים למשכן, ואומר הברכיה, מהשינה של יעקב אבינו זכינו לקרשים של המשכן, אומר לנו המדרש, תדע לך, שגם את האבן הזאת, גם את האבן הזאת, שיצקו כאן מצבה, יעקב אבינו יצק מצבה לבניין בית המקדש. אומר לנו רבי יעקב סקילי, בראשית, בראשית, מה זה בראשית? הוא ברא את אבן השתייה. כמו שיעקב אבינו עשה את היסודות למשכן דרך הקרשים, הפך השקר, אותו דבר גם כאן, הוא נטע את מה? הוא נטע את הבניין של בית המקדש במידה שנקראת אמת. אם ככה נוכל להבין. שמה? אבן ראשי תיבות מה? אבן זה גם תשע, נו אז מה, למה זה תשע? למה זה תשע? א' אחד וב' זה שתיים ונו זה חמש, ביחד זה שמונה, אולי עם המספר הנוסף. טוב, מה שנוגע אלינו, מה שנוגע אלינו זה דבר אחד, יוצא שכשם, כשם שהוא עשה את המשכן בקרשים שזה ישר, שזה אמת, אותו דבר גם המשכן נברא. כמו שבראש יסבור האלוקים, מה זה? אומר רבי יעקב סקילי, בראשית ברא את אבן השתייה, גם יעקב אבינו מה עשה? הוא עמוד האמת, הוא יצק את המשכן על בסיס שהוא אמת, ולכן תמצאו באותו פסוק, ויקרא את שם המקום, ויקרא את שם סופי תיבות אמת, המקום ההוא בית סופי תיבות אמת, בדיוק כמו מה? בדיוק כמו בראש יסבור האלוקים, ובורו אלוקים אס, אותו דבר פעמיים אמת באותו מקום. כמו שבריאת העולם בראשית היה על ידי אבן השתייה, אותו דבר גם כאן היה על ידי אבן השתייה. עם אלה הדברים רבותיי, הגענו אל הסיום. רבותיי, לוז, זה עיר שבה לא מתים. לא מתים. לוז זה עיר שכל מי שחי שם מאריך ימים. מה, לא מתים? לא מצאנו מי שלא מתים, אם לא מתים כולם היו הולכים לגור שם, נכון? נו, אז מה זה לא מתים? אומרים חז"ל, מי שהגיע זמנו למות, יוצא משם, שם לא מתים. היה מה? הוא יוצא לחתונה של נכד, ואז מלאך המוות לוקח אותו, או שהוא יוצא לסיבה אחרת, שם בעיר הזאת לא מתים, זה לוז, כך אומר המדרש פרשת שבוע. נו, הבנו, אמרנו ששלמה המלך שלח את שני העבדים שלו, שלח אותם ללוז, אמר תברחו לשם, הוא לא יהרוג אתכם, ושם בכניסה הוא חיסל אותם. רבותיי, ישנה עיר אחת, עיר אחת, מדברת עליה הגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק זין, שחלק מהמפרשים אומרים שזה הכוונה ללוז. מספרת הגמרא, אמר רבא, מרישא ואמינא דלקא קושטא בעלמא. בהתחלה אמרתי, אין אמת בעולם, אין אמת בעולם. רבותיי, הייתם פעם בבית קברות? הייתם פעם? רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד יפה. ראיתם פעם, קראתם מצבות קצת? אתם קוראים מצבות? אתה הולך בבית קברות, מאוד יפה לקרוא מצבות. מאוד יפה. דבר יפה, אתה קורא, הבן אדם הזה מסר את חייו לזה וזה, הוא אמיר פנים לכל אחד, וזה השגחה. לא מצאתי מצבה אחת ששם כתוב, כל חייו דיבר אמת. עברתי כבר 5,000 מצבות, פעם אחת לא מצאתי. למה? פשוט מאוד, כי אם הוא היה מדבר אמת, הוא לא היה מת. אם הוא מת, הוא לא דיבר אמת. מאיפה אני יודע? כי בלוז דיברו אמת, ומי שמדבר אמת לא מת. פשוט מאוד, נכון? אם תמצאו מצבה אחת שכתוב כל חייו דיבר אמת, תודיעו לי. אני מחפש כזה מצבה, אין מצבה כזאת. אין. מה? אח שלי היה יוצא שלו עכשיו. אח שלך? הוא יכול להיות, כתוב. ברחובות. רבותיי, אמר רבא, מריש, אמר רבא, מריש אבא אמינא דלקא קושטא בעלמא. בהתחלה אמרתי, אין אמת בעולם. אני מכיר כמה אנשים, באמת,
שלא מוציאים שקר מהפה שלהם. באמת, מעדיפים לא לענות, אבל לא הוציאו שקר. גם לא שקר לבן וגם לא שקר בינוני. הם נמנעים מלהגיד שקר בכל מחיר. אמר רבא, אני אמרתי, אין אמת בעולם. מה זה אין? יש הרבה בני אדם שמדברים אמת, אבל אמת בערבון מוגבל. זאת אומרת, תשאל אותה, תגיד, אתה מדבר אמת? יגיד לך, שמע, 90%, 95% אמת. קורה! שמע, אבל זה מפני דרכי שלום, יש להם כל מיני, בארסנל יש כל מיני, יש מערז תשובות לשעות חירום. אין לנו סתם שקר, הוא בא למי שאומר לו, היום יום שלישי, שהיום יום חמישי. זה סתם שקר דיבילי. אבל אם יש איזה אינטרס משהו, אז הוא אומר, נכון, ראיתי את האוטובוס בדרך, הוא עצבני, אומר, ראיתי אותו בדרך, הוא לא ראה, אבל הוא כדי להרגיע אותו, הוא אומר שהוא ראה את האוטובוס בדרך, נו, ברוך השם. רבותיי, אמר רב, אני אמרתי, אין אמת בעולם. עד שפגשתי את רב שטבות, או רב טביומי, והוא אמר לי, אם ייתנו לו את כל חלה לאלמה, ייתנו לו כל כסף שבעולם, הוא לא משקר. ראית מה זה בן אדם כזה? אתה יכול להגיד לו, ייתנו לו כל חלה לאלמה, לא משקר? אני בטוח פה יגידו הציבור, תגיד, 5,000 שקל אתה משקר? פתאום 5,000 שקל, מה חס לך, מה קרה לך? 100,000 שקל? לא, 100,000 שקל? לא, גם לא משקר, לא, 100,000 שקל. מיליון? מיליון? מיליון, לשקר מיליון? קודם תציע לי, אחרי זה נדבר. למה? מיליון אומר, שמע, אני סוגר את החוב הזה, סוגר את החוב הזה, נכון או לא? יש הרבה אנשים שלא ישקרו בשביל כסף קטן. אבל אם מדובר מיליון דולר, איזה תיווך של איזה צוללת קטנה, מה? לא הבנתי, מה כולו על הביגדיל, מה קרה? מה? לא הבנתי, מה הרעש הגדול? נו, אומר, רב טביומי, כל חלה לאלמה, יתנו לי הכל, אני לא משקר. נו, מה עשה רב טביומי? יום אחד, הוא בא לעיר אחת, קוראים לה קושטה. קושטה, בעיר הזאת לא משקרים. לא משקרים, קושטה. הוא הכיר אישה משם, והתחתן עם האישה הזאת, בוא חשב, מה זה טוב. הוא לא משקר, בהתחלה לאלמה, האישה הזאת מקושטה גם לא משקרת, אין והגפן, באין והגפן, דובר נור מסקבל. נו, בוא חשב, התחתנו, נולדו להם שתי ילדים. יום אחד, אשתו הייתה במקלחת, חפפה את ראשה, ושכנה דווקא בדלת. שלום, רב טביומי, איפה הרבנים? במקום שיגיד, לא יכולה לגשת, אמרה, אמר לה, לא בבית. לא. אתה יכול להגיד לא בבית, הכוונה היא לא בבית כדי לצאת. אתה יכול כל מיני פירושים, אבל אתה להגיד פשוט מאוד, לא יכולה לגשת, פשוט מאוד. הוא חשב, אולי זה לא צנוע, להגיד כאלה מילים, שהיא מתקלה, אתה רוצה להגיד לקלח, תגיד, לא יכולה לגשת, נכון? זה כל כמו שהורים אומרים לילדים, תגיד שאבא לא בבית. הוא אומר, אבא אמר לי להגיד לך שהוא לא בבית. לא, לא יכול לגשת, גמרנו, תגיד פשוט, לא יכול לגשת. טוב. הוא קם בבוקר, רואה שתי הילדים שלו במיטה מתים. שתי ילדים מתו. מיד הגיעו, לקחו אותם לקבורה, באו אנשי ראש העיר ובאו כל הצוות. אמרו לו, הלו, מה זה? מה קרה לך? פה מתים ילדים, בחיים לא קרה דבר כזה, זקנים לא מתים פה. גר פה אברמוביץ' 117, זה 119 בארבעה חודשים. מה אתה, מאיפה הבאת לנו מוות של מוות בעריסה? מה עשית? אומר, ספר לכם את האמת, זה הסיפור. אמרו לו, מאוד נחמד, הכל בסדר גמור, תרוס את החפצים שלך ועוף מפה. החוצה, שלחו אותו מהעיר. רבותיי, שואל למה הרשו במקום, למה הם מתו? למה הם מתו? אומר המערשה, כי אמת זה דבקות בקדוש ברוך הוא. חיסרון של משהו באמת, אתה מוריד את האלף מהאמת. אם אתה מוריד את האלף מהאמת, מה נשאר לך? מת. אומר המערשו, אמת זה כשזה מושלם. אם זה מושלם, זה נצחי. ולכן נשאר אמת לנצח. כך אומר המערשו. רבותיי, בא הספר עיון אליהו, אין אליהו, ואומר פירוש נפלא נוסף. ירושלים נקראת עיר האמת. איפה אנחנו יודעים שירושלים נקראת עיר האמת? מופיע בספר זכריה, בפרק ח'. כה אמר השם, שבתי אל ציון ושכנתי בתוך ירושלים, ונקראה ירושלים עיר האמת. לירושלים קוראים עיר האמת.
רבותיי, עיר האמת זה מקום ששם הכל אמת. אם הכל אמת, אז מה? לא מתים. אומר הפסוק הבא, כה אמר השם צבקות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. מה זה עוד ישבו זקנים וזקנות? שואל אליהו, מאיפה יש שם זקנים וזקנות? אתה יודע מאיפה יש עוד ישבו זקנים וזקנות? בגלל שאומרים אמת. אם אומרים אמת, אז לא מתים. אם לא מתים, מזדקנים בכבוד. עיר האמת, עוד ישבו זקנים וזקנות, למה? כי מדברים שם רק אמת, נכון? לא, ברוך השם. יוצא שירושלים, מדברים אמת. קושטה, זה עיר, מה? נשפט לא חטאתי. רבותיי, יוצא שמה שיש לנו עיר האמת זה ירושלים. איזה עיר לא משקרים בה? קושטה. מה זה קושטה? באמת מפרשים קושטה זה אמת. איזו עיר האמת? מה זה? לוז. לוז זאת עיר האמת. בלוז לא משקרים. בלוז לא משקרים. אומרת התורה, יעקב אבינו שם את אבן השתייה, הוא קרא לזה בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. העיר הזאת זאת עיר האמת. עיר האמת הראשונה, המקום שמבוסס על אמס. למה? כי ירושלים משם מושתת אבן השתייה. אומרת הגמרא, מאיפה מתחיל אבן השתייה? אומרת הגמרא במסכת יומה, מאיפה זה מתחיל? מציון מכלל יופי. מאיפה זה מתחיל ציון? מאיפה ההתחלה של ציון? מאיפה? מאבן השתייה. משם בראשית, משם הקדוש ברוך הוא התחיל את בריאת העולם. בא יעקב אבינו, שהמידה שלו מידת אמת, והוא שם את אבן השתייה וקרא למקום הזה בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה, כי אבן השתייה שיעקב אבינו שם, הוא שם אותה בלוז, כי לוז זה אמת. ויעקב אבינו נקרא בשם אמת. אם יעקב אבינו נקרא אמת, נוכל להבין מה שאומרת הגמרא במסכת תענית דף ה'. אמר רבי יוחנן, יעקב אבינו לא מת. מה זאת אומרת יעקב אבינו לא מת? אמר לו, וכי בכדי סבדו סבדניה, וחנתו חנתיה, וקברו קבריה. אמר, אני לא יודע, מקרא אני דורש, אני יש לי פסוק. פירוש הדבר שיעקב לא מת. למה? אברהם כן מת, יצחק כן מת. מה התשובה? יעקב לא מת. יעקב אבינו, המידה שלו היא אמת. מי שהמידה שלו אמת נשאר חי. אם ככה יוצא רבותיי, אם יעקב אבינו מעמדת האמת, יוצא שיעקב אבינו תיקן את החטא של אדם הראשון, שבמה התחיל? בשקר. החטא של אדם הראשון התחיל בשקר. אז יעקב אבינו יוצא מאיפה? יוצא מארץ ישראל, לחרן. לחרן, איפה הוא הולך? דבר ראשון עושה חנייה, איפה? בבית אל. ואולם לוז שם העיר לראשונה, מחבר הקדוש ברוך הוא את המקום שנקרא אמת, בראשית בורא אלוקים, בראשית בראשית אבן השתייה, שם נוסד אבן השתייה, ביחד עם יעקב אבינו שמידתו אמת, הוא קורא למקום בית אל, בדרכו של יעקב אבינו לחרן, ללכת לניסיון שכל כולו שקר, ללבן הארמי, ללבן הרמאי, הוא הנחש בעצמו, ללכת להתנסות בניסיונות של שקרים, כמו שכתוב בדברי רבותינו. יוצא שיעקב אבינו מידתו אמת, וזה המידה של השלמות. רבותיי, אם אלה הדברים, מה? איך זה מסתדר עם האריך בבינואר? מצוין, שאלה מצוינת, יעוין ברב דסטר, חלק ד' עמוד 19, 12 עמודים להסביר את זה, אבל בכל אופן, ללא הזמן בשורה שלנו. מה שנוגע אלינו, ובזה אני רוצה לסיים. אמת! אמת! איך כותבים אותו? א' ממתף. נכון? א' ממתף. איך כותבים את המילוי שלו? המילוי של א', למד פי. כמה זה למד פי בגימטריה? 110. א', אתה צריך אותו בשביל האות עצמה. המילוי, כמה הוא המילוי? למד פי, כמה זה? 110. המילוי של מם? מם. אז הגעת כבר? 150. אתה צריך את המילוי של תף? מה זה? וו. כמה זה ביחד? 156. 156 בגימטריה ציון. ציון בגימטריה 156, יוסף בגימטריה 156. יוצא רבותיי, שם ציון, גם, אבל יש לך ציון, זה 156, יוצא שהאמת, 441 זה 9, המילוי שלו, 156 זה ציון, כמו שאמת זה אמת,
כך ציון זה בית המקדש, חייב להיבנות דרך האמת. למה? כי ירושלים נקראת עיר האמת. אז מי עושה את הנחת אבן הפינה לירושלים? מי עושה אותה? יעקב אבינו. לכן מה שנקרא, לא אתן שינה לעיניי ולהפפאי תנומה, עד אשר אמצא מקום להשם, משכנות לאביר יעקב. רק אביר יעקב, שמידתו אמת, הוא עושה את הנחת אבן הפינה למקום שהוא אמת, והיא רצון שבזכות מידת האמת נזכה כולנו לאריכות ימים ושנים. וחלה מן הקשו המרצה הקדוש בחוזקות ישראל לפי קרא בעליהם תורה ומצוות שנאמר, אני לא חופש למה צדקו, ידי תורה וידי.